עכשיו אלכס עושה סיבוב. תגדיל עוד. עכשיו אלכס עם האופניים. גם האור עם האופניים. אלכס נתן עם האור בסדר. קבלו את החריקה, קבלו. הנה כמעט מאור נפל. הנה אלכס רוכב עם האופניים. תסתכל איך נוסעים. הנה. אדון, מה השעה? בבקשה. עכשיו רבע לשש. כמו שאני עשיתי. אלכס, אלכס, מה אתה אומר על האופניים? כל אלק, אז מה אתה אומר על האופניים? בסדר. אתה מבסוט עליהם? אני מבסוט, כן. אני שומע שאתה מתנשף. מה, אתה עייף כאילו מהם? קשה לך? אני מפעם ראשונה. אני עוד לא יודע מה קורה. זאת אומרת שאתה צריך להמשיך לרכב עליהם. אולי כן. אבל כל הכבוד, אתה צריך להתחיל להמשיך כל יום, גם לעשות ככה בבוקר, גם בערב. להוריד את הבלון. כן, אבל אתה צריך אז עכשיו לא לאכול גם בלילה. אתה באמת נהיית כמו כדור פורח.